שבאתם לצפות בעוד סרטון שלי, ויום האישה שמח, עוד יומיים או שלושה כשתראו את הסרטון הזה, בשמיני למרץ יום האישה מגיע, והכנתי לכם היום סרטון של חמישה דברים שאני חושבת שכל אישה חייבת שיהיו לה, או דברים שהיא צריכה לדעת, ואם אתם רוצים לראות מה הדברים שמרים גדיאל חושבת שכל אישה חייבת, פשוט תמשיכו לצפות. הדבר הראשון שאני חושבת שכל אישה חייבת זה יומן. את היומן שלי אני רכשתי מאסוס, ואני חושבת שכבר אי אפשר להשיג אותו, אז אני מתנצלת מראש. היו לי המון שיחות בימים האחרונים עם כל מיני אנשים ששואלות אותי איך אני מנצלת נכון את הזמן, וגם אתן שואלות אותי הרבה פעמים באינסטגרם ובסנאפצ'אט ובמקומות כאלה איך את מספיקה הכל, כי אני באמת עושה המון המון דברים וכמעט קורסת. אז מה שאני עושה זה פשוט מתכננת נכון את החיים שלי ביומן. לאורך כל שנות ילדותי הייתי קונה יומן במלא מלא כסף, משתמשת בו חודש בחודש הראשון של הלימודים, ואז הוא פשוט שימש כמשקולת בתוך התיק שלי, כי לא הייתי מוציאה אותו אף פעם ולא השתמשתי בו. אבל בשנתיים האחרונות אני ממש כל הזמן עם יומן. אני כותבת ביומן הכל, הכל, הכל. מה שאני יודעת שקורה בוודאות בעת, מה שאני לא בטוחה שקורה, אני כותבת בעיפרון ואחרי זה עוברת בעת במידה וכן. אני כותבת לעצמי משימות שאני מתכננת להספיק באותו יום, ופשוט הכל כל כך מסודר לי כאן, ואני בתור אישה שיש לה כל כך הרבה דברים על הראש כל הזמן, פשוט יכולה טיפה להוריד מהעומס שיושב לי על הכתפיים ולהעביר אותו לדפים הכתובים, שמישהו אחר יזכור את הדברים במקומי, וזה ממש נח, ואני ממליצה לכל אישה שיש לה הרבה דברים לעשות, או שהיא פשוט מפחדת לא לזכור דברים מסוימים ורוצה לתכנן אחרון את השבוע שלה, יומן זה הדבר הכי מדהים בעולם. אני חשבתי לעשות לכם סרטון של תכנון נכון של הזמן, אפילו כתבתי במחברת השראה רעיונות ואיך בדיוק אני רוצה לעשות את זה. השתחרר לי הקליפס. למה שישתחרר לאקליפס? את זה אני ישנת לסרוק אותי, עשה לי בעיות. בקיצור, אני תכננתי לעשות לכם איזשהו סרטון של לתכנן נכון את הזמן, וכתבתי אפילו במחברת השראה שלי כל מיני רעיונות ואיך בדיוק אני רוצה לצלם, אבל כאילו לא... לא יודעת, אני לא בטוחה שבא לי לצלם סרטון כזה. אם אתם רוצים, אז תכתבו לי למטה בתגובות. בכל אופן, זה הדבר הראשון שאני חושבת שכל אישה חייבת. אני לא רוצה להישמע שוביניסטית בסרטון של יום האישה, אני פשוט רוצה לתת טיפ לנשים האהובות עליי, ואם אתן רוצות להעביר את הטיפ הזה לגברים האהובים עליכן, אין שום בעיה עם זה. אפילו רצוי למען האמת. הטיפ הבא הוא אורז. כן, כן, זה משהו שאני גיליתי ממש ב... חודש האחרון, וממש חיפשתי הזדמנות לחלוק אתכם את זה. אז טיפ הבא שכל אישה חייבת לדעת, וכמובן גם גברים או כל שוטפי הכלים בעולם הזה, הוא באמת אורז. אני קניתי את השייקר שלי, אם אתם זוכרים מהסרטון של איך לעשות שייקים וכל מיני כאלה, והוא הגיע עם בקבוקים מאוד צרים וארוכים, ואלוהים יודע איך שוטפים את הבקבוקים האלה, כאילו מה צריך להכניס לפה בשביל להגיע, כי האצבעות נתקעות באיזשהו שלב. אז אני קראתי באינטרנט טיפ מטורף, פשוט מכניסים קצת מים וסבון ושלושה ארבעה גרגירי אורז, סוגרים את הבקבוק, משקשקים היטב, והדבר הזה פשוט יוצא נקי לחלוטין. אז זה טיפ שאני גיליתי באינטרנט ממש בחודש האחרון, וחשבתי לשתף אתכם, אם אתם רוצים לשתף את הגברברים שלכם, כי אני משערת שאת הבקבוק הזה שתף איזשהו גבר במשפחה שלי, כי הוא נראה לא הכי נקי בעולם, אבל נשבעת לכם שזה עובד והייתן חייבות לדעת את זה. מה קורה עם הקליפס? זה אלוהים. הדבר השלישי שכל אישה חייבת זה קרם גוף. אני יודעת אתם תצקצקו עכשיו, תגידו מה, אני לא משתמשת בקרם גוף וכולי וכולי. בואו אני אגלה לכם סוד. בחורף, שזה הזמן שהכי צריך להשתמש בקרם גוף, גם אני לא תמיד משתמשת. יש לי איזה מין עצלות שאני יוצאת במקלחת וקר לי, ומה עכשיו לעמוד עם תחתונים וכזה ולהתחיל להתמרח ואז להתלבש. אני בדרך כלל בחורף כמעט ולא מורחת קרם גוף, שזה לא חכם כי בחורף האור הכי יבש, ואז פעם באיזה שבוע אני פשוט הולכת ולוקחת קרם גוף ממש ממש חזק, כמו זה של צטפיל, שהוא תחליב לחוט טיפולי חדשני. הוא כן מיועד לשימוש יומיומי, אבל הוא מיועד לאור יבש ועדין מאוד, גם לאור מאוד מאוד יבש. וככה גם כשאני ממש עצלנית ואני לא מורחת קרם גוף כל השבוע, אז פעם בשבוע אני מורחת אותו והוא נספג תוך שנייה באור והוא ממלא אותו בלחות, וזה הכי הכי כיף בעולם. האמת שצטפיל זה אפילו חברה שאימא שלי משתמשת, היא פחות מתחברת כל הקונספט הזה של תמרוקים ואיזה מין ילדה יצאה לה, אלוהים ישמור. אבל הצטפיל אני מכירה ממנה ואני משתמשת בו בימים האחרונים ואני מאוד מאוד מרוצה ממנו. מה גם שהוא מגיע בצורה כל כך נוחה של משאבה, הוא פשוט יושב לי על השידת אלכס פה ליד, אני מגיעה אחרי מקלחת פעם בשבוע, לוחצת כמה טיפות ומתמרחת. אין לו ריח, ככה שמי שרגישה לריחות מאוד מאוד אוהב אותו. אני אישית כן מתחברת לקרמים עם ריחות, אז אני משתדלת באמת פעם בשבוע לשים אותו, ולשים מדי פעם גם קרמים שהם כן עם ריח כמו של אוקסידן וסבון שאני מאוד מאוד אוהבת. אבל הדבר הזה מעניק כל כך הרבה לחות, כל כך מטפל באור שזה מדהים. אז אם אין לכם זמן, אתם פשוט צריכות תחליף אחד טוב שיהיה לכם, ומדי פעם הוא מושלם. ושוב, אני מתה על הקונספט של משאבה שפשוט לוחצים ו...
הלו קרם גוף. מצד שני, אם אתן לא עצלניות, או שפשוט יש לכם באמת יותר זמן פנוי, או שאתן פשוט ממש אוהבות קרם מלאכות, שאני מבינה את זה, אני גם ממש אוהבת, פשוט, כן, אני לא מגיעה לזה. התחביב הזה כן נועד לשימוש יומיומי, הוא נקרא Daily Advanced Lotion, ושוב, הוא מצוין והוא מעשיר את האור בלחות, ואם אתן מצליחות למרוח אותו כל יום, אתן פשוט תודו לי בטירוף. חשבתי לעצמי שניסיתי תסרוקת חדשה, למה אני לא יכולה להישאר עם שיער כזו רגיל? אם אנחנו כבר מדברים על קרמים, עוד מוצר שכל אישה חייבת זה קרם ידיים, האמת שאני לא מכירה הרבה נשים שאין להם קרם ידיים אחד בבית לפחות. חלק מהנשים יותר מרוצות מהקרם ידיים שלהם, חלק הרבה פחות. אתם יודעים שאני מאוד אוהבת את הקרמי ידיים לצורך העניין של לוקסיטן. יש לי מיליון קרמי ידיים שלהם בבית, בעיקר בגודל מוקטן, מכל הקלנדר ומכל המארזים שיש לי, ואני סופר אוהבת אותם. יש לי קרם ידיים של לוקסיטן, אחד בכל תיק, אחד בשידה, אחד במטבח, אני שמה קרם ידיים בכל מקום. ואחד הדברים שאני באמת הכי אוהבת בקרמי ידיים של לוקסיטן זה שהם מעשירים את הידיים בלחות באופן מיידי, וגם הם נספגים מאוד מהר באור. עד שהכרתי את הקרמי ידיים של לוקסיטן הייתי משתמשת בהמון סוגים של קרמי ידיים שלוקח להם מלא זמן להיספג, ואנחנו בתור נשים עובדות שאנחנו צריכות את הידיים שלנו, לא יכולות להישאר חסרות אונים עם ידיים שומניות. זה גם התחושה הזאת של אחרי ששמים לק שפתאום אתה כזה מוגבל ולא יכול לעשות כלום, אז מאוד חשוב לי שקרם ידיים יספג מהר באור, ובגלל זה אני מאוד אוהבת את הקרם הידיים של לוקסיטן. בכל אופן, הרגע ליום האישה, לוקסיטן מצדיעה לכל הנשים ברחבי העולם ומשיקה 4 קרמי ידיים מהסדרות האהובות ביותר של השקד, של הפאוני, של הוורדים, של פריחת הדובדבן. זה כל הסדרות שאני הכי אוהבת באותה חבילה, זה כיף. באריזות מיוחדות של איורים של אומנית צרפתייה שקוראים לה שרלור, שאני לא אנסה להגות את השם משפחה שלה כי אני לא אצליח, אבל היא ממש איירה לרגל יום האישה את האריזות הרגילות של לוקסיטן, וזה סופר דופר חמוד. ולמה אני מספרת לכם את כל סיפור העיצוב של לוקסיטן אחרי שכבר אמרתי לכם שאני אוהבת את הקרמי הידיים שלהם? כי בין החמישי לשלישי, שזה מחר או היום, לא יודעת מתי אני אצליח להעלות את הסרטון הזה, ועד השמיני, שזה יום האישה, זה רק 3 ימים, אז תזדרזו. בכל קנייה בלוקסיטן מעל 100 שקלים, אתם מקבלים מארז של רביעיית הקרמי ידיים המוקטנים האלה של האיורים לרגל יום האישה, בתוך הקיט המקסים הזה שיכול לשמש גם ככלמר או ככלי חסון לדברים אחרים. אני מאוד מאוד ממליצה על הקרמי ידיים של לוקסיטן, אתם כבר יודעים את זה, אז אם יש מוצר שגם ככה תכננתם לקנות, תחכו בין החמישי לשמיני כדי שתקבלו גם את המתנה המהממת הזאת. הקיט הזה כולל בעצם 4 קרמי ידיים בגודל של 10 מיל כל אחד, וככה תוכלו גם להתנסות לפני שאתם רוכשים נגיד קרם ידיים בגודל מלא, וגם לבדוק את הריחות, איזה ריח אתם הכי מתחברים אליו. וואי, אני מתה על הריחות האלה. בכל אופן, אני באמת ממליצה לכל אישה שיהיה לה קרם ידיים אחד טוב שהיא אוהבת, ולא להתחיל סתם להסתבך עם כל מיני קרמים שוקח על 800 שעות להיספק בתוך האור. קרם ידיים אחד טוב שעושה את העבודה ומזין את הידיים והן לא נראות כמו שהן נראות בחורף. הדבר האחרון שאני חושבת שכל אישה צריכה, כאילו בטוח יש עוד שלא חשבתי עליהם בסרטון הזה, ואולי היה 6, אבל היי, אמרתי 5, לא משנה בקיצור, זה מסיר איפור פרק. טוב, יש לי מלא חברות, מעיקר מהלימודים, עדי היי, שלא מתאפרות כי הן שונות להסיר את האיפור. אני אמרתי לחברה שלי שהיא השונאת הראשית, מה הבעיה להסיר איפור? כאילו קונים מסיר איפור דופזי ומורידים את האיפור, ואומרת, לא, זה אף פעם לא מוריד, תמיד נשאר לי שחור, תמיד פה, תמיד שם. אז קודם כל, אתם יודעים שאחד ממסירי האיפור שאני הכי אוהבת זה המסיר דופזי של קרליין, שהוא באמת באמת פצצתי, אבל בזמן האחרון אני ניסיתי את המסיר איפור החדש של קליניק, שראיתי שלירוני המליצה עליו, ואני כאילו, אני חייבת לנסות אותו, ואז בדיוק קיבלתי אותו, ועפתי עליו ברמות, ראיתם בבלוג שעפתי עליו, נכון? ניסיתי אותו איתכם. התלהבתי מהמסיר איפור הזה בטירוף, הוא מגיע בצורה מוצקה, כמו שניתן לראות, אתם רואים גם שהשתמשתי בו, חפרתי פה קצת. בשביל המסיר איפור הזה לא צריך צמר גפן ולא צריך שום דבר אחר, צריך רק את המוצר עצמו. מה שעושים זה מגיעים הביתה אחרי יום עבודה, לא צריך להרטיב את הפנים, פשוט לוקחים מעט מהמסיר איפור, ממש מעט מספיק, כאילו גוש קטנצ'י כזה מספיק לכל הפנים, ומורחים אותו על כל הפנים, גם מעשים את העיניים, גם מעשים את הליקוויד ליפסטיק שהוא מוריד, גם מעשים את הפנים ואת המייקאפ. הוא לא משאיר שכבה שומנית על הפנים כמו נגיד המסיר איפור של קרליין, שאני אמרתי לכם שצריך מאוד להיזהר להסיר רק את האיפור מהעיניים ומהשפתיים ולא על הפנים, כי הוא כל כך שומני שזה גורם לפצעים. אז תמיד כשאני מורידה את האיפור איתו אני צריכה גם מסיר איפור לשאר הפנים, נגיד מים מסלרים או משהו כזה. עם המסיר איפור הזה של קליניק אני פשוט לוקחת את הקופסה הזאת איתי ככה, לא צריכה צמר גפן, לא צריכה כלום. האמת שאם יש לי נסיעה עכשיו שאני חושבת על זה שאני טסה ללונדון, אני אקח פשוט מעט בתוך קופסית קטנה וזה יספיק לי, ואני פשוט מסירה את כל האיפור. אז מסיר איפור טוב יעשה לכם את העבודה, זה הכי כיף בעולם. אם אתם תמיד מסתבכים עם איך להוריד מסקרה ודברים כאלה, או מסיר איפור דופזי או מסיר איפור הזה של קליניק, שאני
אני סוגדת לו, באמת. חוץ מחמשת הדברים האלה, אני חושבת שכל אישה חייבת ומאוד מגיע לה הערכה, תודה, קבלה ואהבה. אני מאחלת לנו שנמשיך להיות עוצמתיות כמו שאנחנו, נמשיך להיות נשים חזקות שיכולות להשיג כל דבר שאנחנו רק רוצות, ואני מאחלת לכולם יום האישה שמח. אל תשכחו ללחוץ על התמונה של הפנים שלי ולהירשם לערוץ, וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה שאני מעלה סרטונים חדשים. אני אוהבת אתכם המון המון, יום האישה שמח, ואני אפגש בסרטון הבא. ביי!